יום העצמאות לילדים, מי הכי ישראלי? שלום לכולם. מה שלומכם? ברוכים הבאים לתחרות מי הכי ישראלי. בואו נכיר את המתמודדים שלנו. צ'יפס, שלום. נעים מאוד בהצלחה. עגבניית שרי, שלום לך. ואחרון חביב, הפלאפל. פלאפל, יקירי. מדוע אתה חושב שאתה הכי ישראלי? אני הפלאפל. כולם אוהבים אותי. אני טעים, חם וממלא את הבטן. אני אולי קטנה, אבל חכמה, מתוקה ושווה המון. אני הכי טעים וכיפי. אותי כולם אוהבים. חברים, לא לריב. כולם חשובים. נכון, כולם הכי ישראלים. איזה כיף. יש. יום העצמאות שמח!